כן, עכשיו אנחנו נלבש את החולצה שיהיה למטר חם. כן, מה זה פלטת? הנה, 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 הנה. זהו. עכשיו נכניס את היד, שיהיה לנו חם ביד. לא, לא, לא לבכות. הנה, הנה. ועכשיו את היד השנייה. וזהו. ואחר כך מכנסיים. ונסרק לך את השיער. אבא, איפה יש לך את השיער? כן. את יודעת מי אחראי פה על הסטייל במשפחה? אמא.